תדעו לכם, הטענות שיש לו לליברמן עלינו, זה בדיוק טענות של אמן. אחד על אחד. אותו טענות. זה עם מפוזר ומפורד. זה עם דתי המלך אל המוסים, הם לא משלמים מיסים, הם לא משרתים את המדינה, הם לא עושים צבא. כך כתוב במדרש, זה מה שטען אמן. הם לא עושים כלום. יש כאן כל התאמן טענות של שי פאי, שי פאי, שי, שבת היום, פאי, פסח היום, כל יום שניים, חג, כל יום זה, עזב, למלך אין שובל עניך, מה? תתה אותם. חבר'ה, זה נשמע לכם משהו מוזר? זה נשמע בני ימינו, לא? שמענו את זה הרבה במחירות האחרונות. שבו אותנו לפשפישים. ליברמן קרא לנו פשפישים, עלוקות, מטרד על הציבור. מילים שהוא אמר, מתי נעשה פוגרום ברחוב החרדי? אתם ראיתם את זה? אתה שומע מילים? כאילו אתה נמצא בימים האפלים שלא יודע מתי, תגיד לי, בוא נה, אנחנו השתגענו. אבל אנחנו רגילים לזה, זה בסדר. רבותיי, תדעו לכם, עם ישראל זה עם נרדף. ודווקא זה שרודפים אותנו, זה גורם לאחד בינינו. שמתם לב? רודפים אותנו, אנחנו נהיים מאוחדים. לצערנו, ולבושתנו. תמיד שיש חס ושלום שלא תהיה בעיה, שלא תבוא, מה שקורה זה רבותיי, פתאום אנחנו מתאחדים, מתאגדים, מי שזוכר. אתם זוכרים את החייל שנחטף פה בצומת? נחשון וקסמן, השם ייקום דמו. אתם זוכרים שהוא נחטף? אתם זוכרים כמה עם ישראל התאחד? כמה כולם הלכו לכותל? כמה התפללו? כמה בחרו? פתאום נהיה איזושהי אחדות כזאת. למה? עם ישראל רבותיי, כשקודשים אותו, ואתה תצווה, נהיה צוותא, נהיה אחדות. אמן גרם לנו לאחדות. מה קרה? מישהו מאיים עלינו. אנחנו פתאום מרגישים שבואי נה, כמוני כמוך, כמו שהוא שונא אותך, הוא שונא אותי. כמו שהוא רוצה להרוג אותך, הוא רוצה להרוג אותי, רוצה להרוג אותי, רוצה להרוג אותך. אין שום הבדל ביני לבינך. וזה מביא לה לרעיון.